טוב חברים, היום אני הולך לטעום פרינגלס אחד שקניתי מאיטליה וגם אחד שקניתי מאיטליה. את זה כבר פתחנו אבל עוד לא טעמתי את זה. עכשיו אני אטעם. תסתכלו. הוא הכי נורא פשוט פרינגלס רגיל עם מלא מלח, אבל טעים. אבל הזמן נכון? אוקיי, איזה טעמנו? שזה נכון להיות כזה פרינגלס, מי שלא רואה אז שירות. גם יש פה תמונה של פרינגלס ואני לא יודע לקרוא אנגלית, אז אני מניח שזה פרינגלס רגיל. עכשיו אני מפתח את הפרינגלס הזה. אם אני רואה פה שיש פקן, אוקיי? פקן, יש פה גמבה, או לא יודע איך קוראים לזה. יש פה את הפרינגלס ויש פה פלפל חריף. או שזה הפלפל, לא, פקן, פלפל חריף, את הפרינגלס הרגיל ופלפל רגיל, אוקיי? ועכשיו נטעם אותו. אוקיי, תסתכלי איך זה נראה מבפנים קודם. חדש, כן, חדש. עכשיו אני אתאפק. בוא נטעם. אוקיי, יפה, דווקא טוב. אתם מבינים דווקא בארץ, מה זה? עכשיו הגענו לשיר. ניתן את שתיהם ביחד. גם עכשיו את זה, רגע, אני רק אוציא לכם את זה. אוציא לי את זה ליתר דיוק, להראות לכם. עכשיו אני אוציא גם את השני. שזה זה. אתם לא רואים. פה אדום קצת, ועכשיו, וואי. עכשיו תרמם את שתיהם. בואו נזיז את זה כשנייה בצד. וצד אחד אדום, צד אחד לבן. קרמנו לא? שתיים באחד. אם זה נוספים לאיטליה, זה השילוב הכי טוב. אז כדאי לכם פשוט ואני בינתיים יענה לי עם הפרינגלס. וגם עם פרינגלס השני. גם הפרינגלס השני. אני רוצה להגיד לכם שהיה לי חבל הזמן, וכאן יש לי תמיד בסוף סרטון, לא תמיד בסוף, אבל סבבה, טעים